עירוני אשדוד. בשל האירועים אתמול הגיע צוות הצילום שלנו אל המגרש רק לאחר שהתוצאה הייתה כבר 2-0 למכבי נתניה. עכשיו אנחנו מצטרפים למשחק הזה בדקה ה-15, ההתקפה של עירוני אשדוד, וזהו הראש של יוסי שושני שמצמק ל-2-1. בחלוף 8 דקות כאמור הובילה נתניה 2-0 משערים של שקבירין בדקה השלישית ודרפיץ' בדקה השמינית, ובדקה ה-15 2-1. קרן לנתניה, אנחנו עדיין במחצית הראשונה של המשחק, בעיטת המספריים של תקווה והנגיחה של שקבירין שקובע 3-1 בשערו השני במשחק הזה. מכבי נתניה, אין ספק, אחת הקבוצות האטרקטיביות העונה, סך הכל הובקעו במשחקיה עד היום 92 שערים. והשער האחרון במשחק, אחרי הכדור החופשי הזה של ולב, שוב שושני בנגיחה, ובסיום ההתמודדות 3-2 לזכותה של מכבי נתניה בהתמודדות הזו מול עירוני אשדוד.